היה אחד משישה טייסי המיראז' הראשונים שנשלחו אפילו לצרפת ללמוד את המטוס. והחוויה הכי גדולה זה מטוס, אפשר להגיד, זה קפיצה יותר ממדרגה אחת. זה כנף דלתא ומח 2, דבר שלא הכרנו אותו, וזה משהו ביצועים בלתי רגילים. אנחנו היינו בין המאה טייסים הראשונים שהטיסו בכלל את המיראז'. מאה טייסים הראשונים בעולם. בעולם. והמדריכים שלנו היו צרפתים, והבעיה לא היה מטוס דו-מנועי, דו-משאבי כמו שזה. והיו בעיות, הוא מאוד רגיש, בהתחלת דלתא, מאוד רגיש. והיו בעיות בהמראה, אמרו, יש שתי שיטות, שיטה כזאת ושיטה כזאת. אומרים, אנחנו לא יודעים מה נכון, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. והחוויה הכי, זה באמת היה אחד הדברים הכי מסוכנים בהתחלה, בגלל שמטוס מאוד רגיש. וכאשר אתה תורמם, אז זה היה נותן משהו, תנועה מאוד מהירה, והיו מנסים לדחוף את זה קדימה, וזה היה באמת סכנת נפשות באמירות האלה. אבל אחרי שהתרגלת על הדבר הזה, זה היה חוויה בלתי רגילה. סתם קצת היסטוריה, המטוס נבנה על ידי צרפתים בשביל נגד מפציצים, בגובה רב. הוא היה מיועד רק עם טילים, לא היה לו שום אפשרות אחרת. והיה לו מנוע, בשביל להגיע לגבהים גבוהים, היה לו מנוע רקטי. פרט למנוע רגיל, ואנחנו, כל אחד מאיתנו, זה חוויה, עשה טיסה עם המנוע רקטי, היה לו תלבושת, כמו של האסטרונאוט, חליפת חלל, חליפת חלל, עם הכל, ומרבים לפני, היינו פותחים את זה בסביבות שני רח, מפעילים את המנוע רקטי, ומפעילים את האף למעלה, היינו מגיעים ל-80,000 רגל, זה משהו חוויה בלתי רגילה. לחוש את עצמך כטיל. טיל, זה משהו חוויה בלתי רגילה. גם על המיראז' אתה אמרת שהוא בדיוק, מתחבר. נכון, זה אחד הדברים חוויה. אני טסתי על כמה מטוסים, על ספיטוור, בוסטר, מטאו, ויסטר, וגן. ואתה מתיישב בתוכו ואתה מרגיש כאילו את החלק מה זה. אני אומר, זה לזכותם של הצרפתים, נושא של הנדסת אנוש, חוויה בטיחותית. אתה מרגיש, זה אחד, אני אומר, לא יודע מי ש... בטיסה, אני יודע בטיסה, מה זה חוויה בטיסה, זה חוויה. לטוס, להטיס מטוס כזה בזמנו, היום אני חושב 16-15, אבל בזמנו דבר כזה, זה היה מהפכה, מה משמעת? תגיד, אתה יהודי גם? זה חסר לך? אפשר להגיד כן. אני חייב לומר לך שתענו.